זה נעבור לענייננו, חג שמח לשפה העברית. ברשותך, ראש הממשלה, אני רוצה לשאול אותך חידה. לא, את עושית. לא, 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 אז אני שואלת את כולם. מהי המילה השגורה ביותר בפיהם של הישראלים? הערכה שפדומים. לא. רגע, מי אמר, מי אמר מה? אני חושב גם לא, מישהו, אבל זה רק... תודה, זה המילה... יפה, כל הכבוד, לא. לא היא המילה השגורה ביותר בשפה הישראלית, ועוד ביטוי ששגור, ועוד ביטוי ששגור סביב השולחן הזה בקרב פוליטיקאים, לא רק בארץ, אלא בעולם, פייק ניוז, כשאנחנו מדברים על זה, פונים אליי שוחרי העברית, אומרים לי מירי, ב-SMS'ים, סליחה, במסרונים. כן, מה צריך להגיד? מירי, תפסיקי להגיד פייק ניוז. אני שואלת אותם, נו, אז מה צריך להגיד? אז מה שצריך להגיד... סבבו לי בכחש. חדשות כזב, חברים. אז כשמעלילים עלינו עלילות וכותבים עלינו שקרים וכותרות שהן כמובן שגויות, אז מעתה נאמר חדשות כזב. לשפה העברית, ראש הממשלה וחבריי חברי הכנסת, אתגרים רבים. לא זו בלבד שאנחנו מתמודדים עם שימור שפת התנ"ך, שפת התנ"ך שחזרה לארץ התנ"ך וחידושה, אנו עומדים גם בפני מציאות של מציאת חלופות עבריות למילים לועזיות שפלשו לשפה שלנו, לתרבות האימוג'ים ושפות הציוץ והאינסטגרם שהן שגורות בשפת הדור הצעיר שלנו, שבכך הן בעצם מדללות את המילים ופוגעות באושר של השפה העברית. ולכן במהלך הישיבה אנחנו בעצם נשמע סקירה גם מפי פרופסור והרשר ומפי יוסי מנכ״ל המשרד על איך אנחנו בעצם פועלים מצד אחד לשמר את השפה העברית ומצד שני לחדש אותה ומצד שלישי כמובן מול הקדמה לדאוג לכך שהדור הצעיר ימשיך להיות מחובר לשפה העברית ולעם הספר ובעזרת השם כמובן אנחנו עושים עבודה טובה ונמשיך לעשות ולהצליח ואני רוצה כמובן בהזדמנות הזו דיברתם על מדינות ערב לאחל הצלחה גדולה לגרנד פרי שמתארח אצלנו ביום חמישי שישי שבת תחרות הג'ודו גרנד פרי בפעם השנייה והפעם הראשונה שמדינת ישראל מארחת מדינות ערב לתחרות ג'ודו גרנד פרי מדינות ערב שחלקם כמובן אין להם יחסים עם מדינות ישראל ובברכתך כמובן ראש הממשלה הבטחתי לנשיא איגוד הג'ודו העולמי מריוס פיזר שכל מי שיגיע יוכל לשיר גם את השיר כמובן את ההמנון של המדינה ולהופיע עם דגל המדינה אנחנו ממתינים בסבלנות גדולה כדי לראות מי הג'ודאים שיגיעו ביום חמישי למדינת ישראל הפעם התחרות הזאת תצטרך להוריד להם קריטריון לקראת אליפות בטוקיו נקווה שיגיעו וימצאו שמדינת ישראל היא מדינה שוחרת שלום, מדינה שמסבירה פנים וכולם רצויים בה ואנחנו בועטים את הפוליטיקה ממגרשי הספורט. תודה רבה לכם. יש לי שתי הערות.